שלום, אני אהוד לוי. ותקשיבו, זה אח שלי, ומה לעזאזל, מה אני עושה בערוץ הזה? אז זה ערוץ משהו מישהו, מה אני עושה במשחק הזה? בסוף רק? מה זה במשחק הזה? טוב, זה אני עומד לעשות ערוץ שהוא גם שלי וגם של אח שלי. הוא תגיד שלום, הוא אומר לכם בבוקר, הוא עשה לכם את הפתיח. שלום. לא בקול הזה, קול רגיל, איך אנחנו? סתם. טוב, שלום. אז תדבר, תתחיל, בוא נחור את המטוס הזה. טוב, בעיקרון זה עומד להיות ערוץ בעיקר של זה עומד להיות ערוץ של אולי לעשות את זה עולמות קריטי ואינטרסט תלויות לבנות, ואני לא רציתי לעלות בערוץ שלי כי הערוץ שלי זה תראו זה רק יסברות, אני לא מעלה בו קריטי כמו שאתם זוכרים, ואני מעלה גם עוד רקומות ואני אעלה בערוץ שלו ואני אעלה בערוץ הזה בערוץ משהו מישהו, גם את זה לערוץ שלך קורא משהו מישהו. ניצחנו, רק כי זה השלב הכי קל ועשיתי אותו מדי פעם. הוא הולך לך, ניצחנו, זה מה הולך לך. אחרי זה יביא לך. שימי עליהם. אז זה ערוץ משהו מישהו, זה ערוץ שלי ושלו. אני כאילו, אנחנו נעלה בו את זה, עוד כמה משחקים, ואולי את סוקר גם אם הוא ירצה. כי זה בעיקרון ערוץ שלו ואני עוזר לו, כי לי כבר יש ערוץ ביוטיוב. אני אספר לכם, אם אתם רואים את הסרטון הזה, תיכנסו לערוץ שלי, זה אחד הסרטונים שלי בדיסקריפשן, ואז משם תוכלו להיכנס. טוב, זה סרטון שאני תקוע בו, ואני יכול להשתמש בזה, יש מצב שאני אנצח אותו עם זה, אז בואו נצלם אותו. בפרק הזה נעשה מטוסים, נשחק עם מטוסים. אני מפתח אותם. אני מפתח מטוסים. טוב, חורר עוד אחד. חוררנו עוד אחד. נו, לא. נו, וואי, יש! אנחנו עשינו את זה. עשיתי את זה, חוררתי גם את המטוס האחרון. טוב, לא. והולי שיט, אוקיי. לא אמורים להתחיל לראות בי עכשיו. אוקיי. ובום, קילסטוק פרי. ואנחנו נתחיל להפסיק גם את אלה. וגם את אלה. כי אלה בומברים, ואלה אפילו שפגעו בי. אוקיי. זה המקום ההפסקה המרכזי. אז שהם הרגו אותי, יופי. את הפרק הזה לא בדיוק פרק מטוסים. נצלם גם משחק רגיל. נפקפק אותם קצת, נראה בהם, נפרק אותם, ננצח אותם, נחורר להם את הראש. וככה. נמשיך ככה. וסוד. טוב, פה עשיתי את הכל, בוא נמצא את כל השירים שיש לנו בחיילים של עשינו עדיין, תן לנו לעשות שלב שכבר עשיתי. אני לא רוצה טנק זה קשה, מאוד קשה. אני אחפש חיילים אחד, יופי. שלב שעוד לא עשיתי, מצוין. מעניין כמה זה נשאר לי. מעניין כמה רימונים יש לי. טוב, אז אנחנו עומדים להתחיל אתם יודעים. ואני אומר לכם, לא לעשות את זה! למה אתם עושים את זה עדיין? אני לא מבין את זה, למה? מה? אחרי זה. אתה מאחר לחוג. לא, אני לא שם. נאצי. היא אמרה שהיא בחוץ. אהוד, אתה כנראה לא רואה. נאצי. בוא, אתה נאצי. בוא, גם אתה נאצי, בוא. תכלס, כולם שם חוץ ממני נאצי. שיט. תכלס, כל אלה נאצים.
נחזור לכם. אז אנחנו יצאנו, שאמרתי שכולם שם נאצים, כי הם נאצים, כי גרמנים במלחמת העולם השנייה, זה בתקופת השואה, הנאצי הזה. בוא! פיו! אני צריך כוונת, יש לי צלף! יש לי סנייפר, מה אני צריך כוונת שתכוון אותי? מה זה מביא לי? כוונת ענק. רואים, עם האמון מרבין פירקתי אותם. אז אם כוונת לצלף, מה הייתי עושה לה? בוא לפה אתה, בוא נחור לך את השק שינה, שקה שלך גם כן. מי קורא לזה סקשה? בוא תקרא לזה סקש. מה זה סקש זה? יש לך סקש? תביא את הסקש שלך, אין לי סקש, אני חייב סקש דחוף, אני צריך סקש. בוא, מה אתה תזרוק עלי רימון, מה? בום בפנים ונאצי. השלב הבא אני אוהב. אתם יודעים למה? רגע, מה אני אמור לעשות? אני אמור לראות עם זה? אני יודע איך אני אראה ככה, טק, סתם. טוב שתדבר הקטלני הזה שאולי עושה ככה ואני לא אכפת לי אם נכנעים אליי. תקנה אמא שלך נכנע. בוא, הם עשו טעות שהם לא נכנעו. ראיירים האלה. אולי היה להם הזדמנות אם הם היו נכנעים ומתכופפים. כי אם הם היו נכנעים ולא מתכופפים. איפה אתה? כן, בוא. יש לך מזל. מאיפה הסנייפר הזה בא? הולי שיט, כאילו מלשין, אני כזה, מה? בוא. בטוח, חבל עליך מר נאצי, חבל נאצי, חבל מיסטר נאצי, חבל. באמת חבל עליך מיסטר נאצי. היום יכולתי להיות גרמני רגיל ולעזור לנו שתהיה גרמני רגיל. חבל עליך מיסטר נאצי. בוא אמריקה אנחנו, אני אמריקאי, יש לי על החולצה סמל אמריקאי. איפה אני נמצא? הנה US, רואים זה USA. איזה שיט. נו, מה אתה יורה בי אתה? מה אתה יורה בי? מי? לא, מה? שיט. אני יודע שאני פיילד, אני יודע. שיט. אולי נוריד איזה מודרן קומבוט. לא מודרן קומבוט, שכתכון לזה. לא, שכתכון לזה עם הכי גזרים, לא. יש לי מלא כסף. אנחנו לומדים לפרק את הטנק שלו. ואין לנו רימון! אני לא מאמין. רציתי לפרק טנק ואין לי אפילו רימון! אז מה אני עשיתי? הלכתי, נפלתי, פיו! אמן היה לי בזוקה. זה לא פועל, אז אין לי בזוקה! למה סתם לומר? פיו! וואו, פתה, בוא. עליך, וואו עליך, אתה עומד למות.
עליך. עליך, נו. עליך, נאצי. אתה עם הסרט של הנאצי, אתה תמות ראשון. אחריו. שהוא עשו אותו, משחק חוצפני הוא עשו אותו. בדיוק עם הזה של הנאצי. אסור לעשות את הנאצים. מחשינם. וזכרם. יחד עם היטלר. ובשביל היטלר נראה בו. אני זוכר את זה. אתם יודעים, אני יודע, אני דביל. הייתי יכול לעשות זה, וככה הייתי יכול לעשות. כן? כן, אני אכוון לכם פפש. רגע, אני עם פפש בכלל? אני אבדוק אחרי זה ואז אני אתחיל לפרק אותו, להעיף אותו. כן, אני הייתי פפש. יופי, בוא נתגון לפפש. כי פפש זה רובה טוב. שנייה, בוא נראה אם זה עם 18, כן, זה 30. טוב, זה רובה טוב לחורר דברים. טוב, גם זה רובה טוב לחורר דברים. הקודם היה רובה טוב לחורר דברים, אבל לא יותר מזה. טוב, איזה ירייה. לא חשבתי שבמלחמת העולם השנייה יודעים מלחמה. חתום עם מואן מרבין. אני זוכר פה מתתי פעם קודמת. נו, אני בכלל כמעט הרגתי. בוא יא קרצ'ילי, בוא. קרצ'ילי, אתמול אמרתי את זה בערוץ שלי, אני זוכר. הוא שמעתי את זה ביום בסרטון שלו על עדיין. הולי שיט. לא מאמין. טוב, זה סרטון להיום פאקינג. זה סרטון להיום ויאללה ביי. נו, למה עשית אותי?